כרגע בינתיים, מה אתה רוצה? Battle Royale. Set a drop point for your team, soldier. Avoid the gas. Get to the safe zone. יאללה. תראה, אני הולך האחרון שלי. הנה החבר'ה האלה גם השניים אוקיי לא Bounty target identified, slot the bar Alright lads, let's get it done נשק, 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 אפשר נשק ראשון? כאילו מוכר טוב, שעד גם נגיע רגע, בלי שעד גם, לא זה אחר על זה תביא לי ארמור אחד יש לי ארמור אחד אוקיי נגיע הוא אחורה קצת, כי נראה לי אנחנו במצב לא טוב טוב, גרוע תורים עלינו? מקדימה, עזוב קיבלתי בו, קיבלתי בו כן, אבל אנחנו תקועים בין אנשים בוא לכיוון ההוא, בוא לכיוון ווסט כזה, אחורה בדיוק, לכיוון ההוא הולכים לצלוף לנו בתחת עכשיו אני רוצה להבין השני בינתיים אין עוד דבר נוסף. לקחת נשק שיורה? נשק שיורה. איכס. יש פה כזה אבל הוא ממש גר בצנירה לא? הוא טוב? 10 כדורים? VSS, איך זה נקרא? VSS, אני לא חושב. תראו, אולי, בוא. למה? איפה אפשר ללכת? בואי ניקח את הלחם ללכת פה בואי נעשה כזה סיור בתים סיור בכפר כאילו? אתה רוצה? כן, בואי נאסוף כזה ככה טעימות וכאלה? בדיוק, נאסוף סקארפס אני צריך... ככה איך הפעם הוא אחד? טובה יש פה P90 אבל הוא עם כטרמית, אני לא רואה פאק איט מה? I'll get the wheel Gas is inbound אם אנחנו נצטרך לברוח כן מה קרה פה עכשיו? אוקיי SMG תעדכן אותי אם אתה מוצא איזה שילד אני עושה סיור לראות אם אני רואה מישהו אחי, רק שתדע, כן? אנחנו עמוק בתוך המעגל לא, אני רק אעשה כמו סיבוב כזה, לא יודע אם אני עובד מישהו יש לנו עוד טיפה כסף ללואוד אאוט נחמד
יאללה. יש חנות, רואיד. אני מביא עוד שבעה אחת. מצוין. כי אני גם רוצה לסיים את הבניין הזה. אופה, אמינישן בוקס. בואו לפה, בואו נביא זה. לפני שיגיעו לפה. אני בא. קח. קח, קח. תהיה לך גם סל. יש לך? יש לי. נכון, יש לי את זה פה. קח. אין לבוק, עליי. אני... טוב, תוריד. תוריד, תוריד. בואו, מאחורינו! בואו, צא את זה מהחנות, יא בן זונה! זה לא... מגיע לנו. Moving here. מתאים, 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 מתאים. Up and down. שבור רצח. אני לא אוריד חבר שלך, אין לו לחץ. הוא מחט אותו, הוא מחט אותו. נה, לא. זרקתי נייד בדיוק שהראות אותו. וואטה? מה? אני ראיתי אלימינישן. אוקיי, אני בראש מסתור, אחי. אם אין לך טים וייפ, אין טים וייפ. וואטה? אתה צוחק עליי, נכון? אתה צוחק עליי. אתה צוחק עליי שיש פה עוד קבוצה. הוא בא, יש לו עוד חבר. כן, הבנתי את זה. בן של זונה, אתה צוחק עליי. חבר שלו בסוף הדמיין היה איפה שאני אמרנו קודם. על החנות. איפה הוא? היה אחד פה על ההר. שרמו אותה אחד. איזה נעה טובה. אתם רצים אליי? לא מאמין! אני... טוב, אני הולך למקום אחר אחי. מה זה? אני הולך למקום אחר אחי, אני לא חוזר לפה. בא לי אחי, אבל מה אני אעשה? אני אעזור בלי נצ'ק? Turn to the front line, but if you lose, you're done here. Oh, you're up, soldier. Now go sort this fucker out. Oh, you're done. Yeah, you kicked her up. Ah, there you go. I'm done. There's no fucking snare, though, don't you? Ken, you lost something at all. לא, כאילו, יש שם אנשים בלולות הזה, אל תלך, יש שם אנשים בלולות. דיסרגרד. אני נראה לי יכול לקחת את הלודות השני גם, אחי. לא, אתה לא יכול, כי זה שלי. אני די בטוח שאני יכול, כי אני רואה את הסימון גם אצלי. הוא שלי, אבל אתה לקחת אותו כבר? כן, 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 אבל נראה לי אפשר לקחת פעמיים. מה, ליפול על זה? לא ליפול על זה? מה? מה קורה שם? לא יודע, יורים עליי, אז לא נראה לי. אוקיי. מאיפה? מהטריין. אני סתם נוסע עכשיו בתוך הדבר הזה, ואני הולך למות כנראה, אבל... הבנתי אותך. אני לא יודע מה נוסע, אז אני סתם מסתובב עם הרגלים. לא, אתה יכול לקפוץ על רודות, כנראה שאף אחד לא יסתכל עליך. אחי, איפה העכבר שלך? אוקיי, הנה הוא.
זה אתה? איזה משוגע. מה זה היה, אחי? יודע. זה הרימון שלי, אחי, רק שתדע, כן? זה המוקש, אחי. יש לך שאלים? טוב, בוא נע. לא, אין לי כלום, אחי, אני... הייתי איתך, בוא בוא, תלד, אבל זה עלי, אני... אנחנו לא עולים, אנחנו לא עולים, אוקיי, אנחנו לא עולים. תנאי, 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 אני אמר, תודה. מי טראג, אי טראג. טוב, לך. לקחת המשימה מוזרת הזאת, אה. נגמר, נגמר. גיר, לא גיר. אני עושה את קצת מצב חרבן, אה? ויש פה אנשים, יש פה אנשים נראה לי. אני לא רואה בארטביט. כן, יש פה, יש פה. כן, כן, מול הפנים שלי. אוקיי, תן לי להגיב אותם בבקשה מימין, נסה. אני מנסה לצאת מפה. הוא שבור, הוא שבור. דאון. פנקור. I'm fine with it. Where am I? Easy. I'm going to go to the game by my side. Bounty target identified. Slot the bastard. I see them מתכופפים פה ליד המטוס. מישהו שלח אליהם פרסיז'ן. רק שתדע, כן? אולי הם שלחו, לא יודע. אולי הם? יש לנו כסף ל... סלף ריווייב וזהו. כן. יאללה, בוא נביא. בעדינות אבל? איפה החנות? פה, פה. אה. יאללה. אוקיי, אז הבאונטי פה. I'm moving. אחרי המטוס הזה, אם אתה רוצה אפשר לדחוף אותו. ואם אתה לא רוצה... אפשר לדחוף אותו בכל מקרה. אי אפשר לדחוף אותו. אבל אנחנו בבניין המת... בבניין המזורבג הזה, אבל... כן, כן, אז אני חושב שאולי... סוכן. טוב, לכיוון הזה אין חלונות. בוא נראה מה קורה בהארדביט. כן, רואים אותם, 25 מטר רק בן אדם אחד, אחי. לך תדע עם השני בגוסט או לא. יש לי... אוקיי. יש לי פלאש. אחי, אני עם Dead Silence. תגידו אם אתה להיכנס. הוא למעלה? שמתי לו פלאש? חדר של הגורס, כמו שאמרת. כן, הוא שוכב שם, אם יש לך רימון דרופ לו. אין לי. הם יוצאים עליך. אני יודע. חדר של בפנים, בלחץ, חדר של בפנים עדיין. אתה מלך? שמעתי משהו? הייתי בטוח, שמעתי. אח שלי, יש לי כסף להרים אותך. כן, חבל. חשבתי שאתה נכנס, אז נכנסתי בפול. לא, נכנסתי, אחי. נכנסתי. אני זרקתי לו... הקטע שזרקתי לו פלאש למעלה, אז רציתי לנצל את הפלאש. בסדר, בסדר. יאללה, תמיכת באותו מקום. אם אתה יודע שהם שם אחי, הייתי פשוט זורק לו נייבים אחי. לא, כי קלטתי את הלייזר שלו, שתבין כמה זה לא מבצעי אחי, ללכת עם הלייזר המטומטם. הלייזר? כן, זרקתי פלאש לכיוון הלייזר. זהו, בדיוק. Enemy UAV overhead. הוא קיבל את הפלאש, פשוט חבר שלו זנתי. כן, היית מול חבר שלו בדיוק. כן, הייתי ממש מול הפלאש. בוא אני אספר לך מה קרה, אני זרקתי רימון, הרימון קפץ, ונחת לי ליד הרגליים. אז הייתי חייב לרוץ, אחי. פה נהידים שלי, פה נהידים, הנה נהידים שלי. תשמע, אפשר לחכות להם, אולי הם, אתה יודע, הם יצנחו לאותו מקום, אם הם חושבים שהם לאקי בסטרדס? כן. אה... האמת, תראה את זה יופי. לא יודעת, מחוץ לזון, איזה באס ה... איזה לא יודעת. השני, זה? הם באים נראה לי. הם פה! איזה מטומטמים! עוד מישהו, אתה צוחק עליי! מה?
Nibah, fuck me! Get up! We have work to do! Better now. Grenade out! Yepe, scope for the Amina. יורים עליהם משם אחד ודאון שמונת אוסף נזונות, אה? עוד מישהו, תצחק עליי? כן, יש עוד, תן להם לריב, בואו כל בקח שלי עזוב אותם בטוח, זה נראה לי הרגל הנכון הנה הוא, דמיין, בוא איתי, בוא קיבלתי פוזישן, אני נקרא לי משנה אחרים שלי צריכים להגיע אותם מימין הם יבואו אלינו מפה launch hounds, even moving. Disregard. Easy. אני שומר על שמאל. אני לא רואה אף אחד בהרביט. גם אני לא. איזה אחי. עולה! עזוב אותי. לא היה טימות, נכון? מצוין, לא היה טימות, וייפ, עזוב אותי, אני שוכב פה, מסרב את המת נדבר אתכם אנגר זה מסוכן מדי פול בק, אחי, עזוב אותו מסוכן, אחי, בוא Where are you going, my friend? לא, לקחתי אמו, אני בא אנחנו צריכים להיות חכמים בעניין הזה אוף וואו, too much fucking action, אני הולך לקנות סב כן גאס is closing in, relocating the safe zone תבוא איתי? אני בא איתך בפאו אני יכול לשאול אותך שנייה דקה, לבד במקום המטורלל הזה? אני חושב שעשה איתו אחי, יש לו ארמון ריקורד קשה מה מצבך עם הארמורים? אני עם ארבע עם ארבע? תקנה לי אחד you bitch יש אוקיי בוא נעלה רגע פה למעלה לחנות יש פה חלונות, לא? כן, אבל אנחנו לא בגז אנחנו בגז, כאילו אני יודע כל זה איפה שאתה יודע, איפה שנראה קצת פעם ראשונה כן זה לא מקום טוב, כי אנחנו לא נראה פה שום דבר בכל מקרה נגיד מפה אתה רואה? אני עם צלף, כן בוא נראה רגע יעילים, איפה אנחנו פה? יש את הבנקות אוקיי, עובר את החומה איזי, בסדר זה למה אני אומר לך, סוף משחק תמיד יש את השרמוטות האלה שבאים עם המסעיות מצאו ש... יש מכות באנגר מישהו ירה עלינו זה עליך? על... פגע כדור בבניין, לא יודע טוב, בוא נתחיל פאק, אחי אני לא יודע אם להמשיך חכות פה לגז ולאנשים שעברו נראה לי שכן אז בוא נחכה למעלה כי הם יבואו בטח לחנות בוא סגור דלתות אחריך נכון, יש פה שתי חלונות חושה מודה אוקיי, האנגר שלנו, שתקפו רילוקטינג הופ רילוקטינג פאק
בעצים? איזי, כן, הוא יבוא אלינו אחי. תן לו, אני מחפה על הכניסה היחידה נראה לי. אוקיי. כן, הוא עבר, הוא ממשיך על החומה. על החומה? הוא ייכנס פה בטח? I'm moving. אני נכנס. כן, הוא נכנס, הוא נכנס, כן? Moving. הנה הוא. נייס! איזי, איזי יאנגר מולנו יש אנשים. מת, אם תצטרך גס מתחיש לו? אני מסודר אחי. יש לי מניש בוקס? בוא נדחוף לפה. Moving here. לא אוהב את כל המקום הזה בכלל. טאנגר. לאט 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 לאט. אתה צריך אמו? יש לי מניש בוקס. כן. בוא נראה את זה. נשימו. שמעתי מצמא, שמעתי מדמין. מה זה? כלום, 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 כלום. תקשיב, אני בעד שנשאר ככה, איך שאנחנו, חפת את הכיוון אחד, אני כיוון שני. טיפה, אתה יודעת שהגז יתחיל להיסגר פחות? אני שומע צעדים, פה! אחד בדאון, אחד משמאלי, אחד משמאלי. תורידים אורות. נייס, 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 נייס. תחזור, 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 תחזור. יש עליך. נראה לי ידעו שאנחנו פה, זה הגיוני? מה זה? הם נראה לי ידעו שאנחנו פה. די לא, לא יודע אם זה הגיוני. תשמע, לקחתי צלף, אני מקווה שזה יעשה את העבודה. כן, כן, אין פה כבר צורך בפעילה אחי, זהו. טוב, אנחנו מסודרים פה, חבר של מישהו פה החייה אותו לדעתי. איפה שאני, יש, אנחנו בגז, כי אנחנו לא בגז. פה, החיו אנשים, וגם שם החיו אנשים, אוי, מה עשיתי? טוב, איזי, אנחנו בסדר, דמיין, שמור את עצמך. Gas is moving in. New safe zone located. Fuck me, my safe zone, my three of them. אני חוזר לכיוון שלך. שנייה, בוא נראה מה עצים פה נקיים. נראה נקי. בסדר, בוא, עשר שניות נתחיל. אפשר כזה להתקדם ל... אוקיי. מאוד פתוח פה. לא מה לעשות, צריך לרוץ. טוב, בוא נרוץ לכיוון הבאונטי. תח בחשבון, מתקרבים למטוס, תתחיל להיות שקט אחי. תתחיל להיות שקט. Enemy UAV overhead. בוא אליי. רוצה לבאונטי? אני אקח אותו. לאט לאט לאט, אנחנו מקום טוב. כן, כן, כן. בוא ניקח אותו. תשאר רגע, תיזהר שאתה לא חשוף מאחורה בבניין. כן, באמת. בסדר, בסדר, בסדר. כן, בדיוק, כנס לשם. בשושו. מצוין. אבל עדיין יש עלינו. אחד שבור. אל תיכנס יותר מדי לגרום, כאילו אל תשתגע. אתה צודק, אתה צודק, אתה צודק, אני לא מתנגע, צודק, צודק. שבר אתה עליו. שנייה, מנקן לנו פה את הגב. אוקיי, הארד ביט, 35 מטר מולי, בתוך המטוס הזה. סבור? מת, סבבה? הכל טוב? מולי, שמה, פנה ימינה. הולך לכיוון ה... ראיתי, כן, שם. אני מתחיל להתקדם, הגז מתחיל להתקדם. אני רואה אותו 40 מטר. רוצה לבוא אליי? נראה לי לכיוון שלי, לא? הנה, הוא פה אצלי, הוא פה אצלי! עוד קבוצה? חמישה אנשים.
הגז מתקדם ויש לנו אנשים שכבר מסודרים על המקום שלהם. הארדביט לא מזהה כלום. זהו, הארדביט כבר מת. אוקיי, החבר'ה האלה הזמינו מפה. גז מגיע. איפה? תקדם. טוב, אנחנו חייבים להצמד בדיוק. דמיה, לא משנה מה. אוקיי, 2 מולי פה, 40 מטר בארדביט, 2. אוקיי, אבל תשאר בצד הזה של החומה. ברור. אני בא אליך. איזי דמיה, זה שלנו אחי. אתה מגיע? הם איתנו עוברים, הם ממש מולי. לא! Movement here! Safe zone relocated! לא ראיתי לו. Your team is KIA! It's up to you now! You're losing ground! No! Only 5 remain! לא ראיתי אותו! מקום שני! זה יפה, לא נתן יפה, זה היפה מזה יפה. זה ממש יפה.